מועמדותו של הרב הראשי של צפת, הרב שמואל אליהו, לתפקיד הרב הראשי לישראל, מעוררת מחלוקת קשה בדיון הציבורי. ההתנגדות הזו מגיעה על רקע התבטאויות קודמות של הרב בנוגע להשכרת דירות לערבים. אריק ראוס ביקר היום בצפת וניסה לראות מה חושבים התושבים על המינוי האפשרי. אני חושב שזה סימן טוב. אם כולם עושים עליו נגדו, כנראה שהוא לא מתפשר בהרבה דברים ואומר דעת אמיתית ואומר דעת תורה אמיתית. וגם אם לא נוח לנו לשמוע את זה, אבל זו דעת תורה. למרות שהדיון על זהותו של הרב הראשי הבא יוכרע רק בירושלים, בצפת רבים הם המקווים כי הרב העיר, הרב שמואל אליהו, הוא יהיה האיש שיבחר לתפקיד רם המעלה. אם הרב אליהו יצליח בעזרת השם, אני מאחל לו בהצלחה. הסערה סביב מכתב הרבנים שיזם ובו הקריאה שלא למכור או להשכיר דירות לערבים מאיים כצל כבד על סיכוייו של הרב אליהו להיבחר. אז תהיה חקירה, מה? בגלל זה אנחנו נמכור את האמת, נוותר עליה? בצפת חושבים דווקא שזו הסיבה למה כן צריך לבחור בו, ויש כמובן כאלה שמתנגדים לו. כל מה שהרב שמואל אומר, הוא אומר מתוך התורה, מתוך ההלכה, מתוך המשנה, מתוך השולחן ערוך. אוי ואבוי אם נגיע למצב שרב יפחד לומר מה שההלכה היהודית אומרת. וכיוון שהרב אומר את מה שההלכה היהודית אומרת, זה הרב שצריך להיות רבם של ישראל. אני חושב שהמועמדות שלו, של שמואל אליהו, לכס הרבנות הראשית, זה יהיה פשיטת רגל למוסד הרבנות הראשית. פגיעה לדורות במוסד הזה, בושה וחרפה לנו כעם ולבוחרים. זה לא טוב, אני אגיד לך את האמת, זה מלחמה של רבנים ומלחמה של אנשים, זה דבר ממש גרוע. שכולם יהיו שמחים ושכולם יהיו להם רק טוב, זה מה שאנחנו מאחלים להם. אחרי החגים תתברר זהותם של הרבנים הראשיים, המאבקים ישכחו מעט ולהם תהיה עבודה לשקם את המוסד, החבוט והמסכן הזה. אני חושב שיש הרבה מאוד מה לעשות במוסד הרבנות של ישראל. אדם שמוכן לעמוד ולהילחם ורודפים אותו, כנראה שהוא בדרך הנכונה. נמצא איתנו באולפן, כתבנו יאיר קראוס, ערב טוב. כן, יאיר, אז תעשה לנו קצת סדר ודברים. מה באמת קורה שם? אוקיי, אנחנו מדברים בעצם על מרוץ שהוא, גם אם הציבור בישראל ובצפון בפרט לא ממש מבין בו, מדובר מרוץ מאוד מאוד משמעותי למדינת ישראל. זה מקום שבו כולם נפגשים בסופו של דבר, מהלידה ועד הפטירה אחרי 120, מגיעים לידיים של הרבנות הראשית, כלה בחתונה ובאירועים נוספים, ולכן האירוע הזה, המוסד הזה כל כך משמעותי, והיום לפחות כמו המצב שזה נראה, הוא ממש כאסקופה נדרסת. מה הסיכויים שלו להיות הרב הראשי? הרב הראשי לישראל בעצם זה הרב הספרדי, הוא נציג הציונות הדתית. לעומתו יעמדו כנראה הבנים של הרב עובדיה יוסף, עוד לא ברור מי מהבנים יטען לכתר, גם אחיו של אריה דרעי אולי, אחיו של אטיאס. בקיצור, זה חונטה בעצם שהולכת להילחם מי ישלוט בזה. לא ברור שסיכויו של הרב אליהו הם גבוהים, בגלל בעיקר המאבקים בין החרדים לציונות הדתית, כשלחרדים הבחירות הקרובות זאת תהיה הזדמנות נהדרת לפגוע ולהתנקם על מה שנעשה בבחירות האחרונות. אנשי הרוח. מכתב אנשי הרוח זה מכתב של 30 אנשי רוח שלא ממש מפתיע אותנו, חשוב מאוד לציין. בעצם אנחנו רואים שמה שעומד מאחורי המכתב הזה, וזה לא מה שפרסמו בתקשורת, האמירות שלהם שהן אמירות ברורות. מדובר על אנשי שמאל מהקיצונים שקיימים, שאומרים שקובעים שמפלגת הבית היהודית חייבת להיות מורחקת מיידית מהממשלה. והדבר המעניין ביותר שהם אומרים, למרות כל האהדה וכל הרצון שלהם באמת, שהם טוענים שהם רוצים מוסד רבנות חכם, ראוי ומראוי, ואומרים שורה התחתונה, הם אומרים כל מוסד הרבנות מופרע מעצם טבעו, ולכן מי שכותב מכתב שאומר שמלכתחילה הלגיטימיות של אותו מוסד לא קיימת, כנראה שגם על המכתב הזה אין לו לגיטימיות כל כך רבה. אנחנו נמשיך לעקוב, תודה רבה לך כתבנו יאיר קראוס.